תמיד אזכור שפגעת לי בפגום, בלי סליחה אמרת שלא קרה כלום. הצבע נשק, יש סימן וגם איכה, אבל אני זוכר כל דקה. תמיד אזכור זה היה יום חג, היא חזרה מארצות הברית עם חיוך ומטען. גיסתי עם מזוודה ביד, את המטען פתוח, ואז ברגע אחד הכל התהפך. אפילו ציפוי ננוקר אני שמתי, שילמתי 3,000 שקל כדי לשמור על שלמות. חשבתי שזה יגן, שזה יחזיק מעמד, אבל הפגוש נשבר כמו הלב שנשמע. הכל קרה ב-13 באוקטובר שנת 2025, יום חג באוויר, הנשיא דונלד טראמפ בא לישראל. החטופים שבו בדמעות ותרועה, היא חזרה מארצות הברית. היא חזרה מארצות הברית עם חיוך ומטען. גיסתי עם מזוודה ביד, את המטען פתוח, ואז ברגע אחד הכל התהפך. ננוקר אני שמתי, שילמתי 3,000 שקל כדי לשמור על שלמות. חשבתי שזה יגן, שזה יחזיק מעמד, אבל הפגוש נשבר כמו הלב שנשמע. והכל קרה ב-13 באוקטובר שנת 2025, יום חג באוויר, הנשיא דונלד טראמפ בא לישראל. החטופים שבו בדמעות ותרועה, היא חזרה מארצות הברית. אזכור גם אם תחישי, גם אם תאמרי שזה היה בטעות. הזמן עובר אבל בלב שלי הסימן נשאר כמו שריטה בלי כיסוי.